Are you ready? قال لك اسمه سيب ايستي ما شخني مدرقة يتفكوا لي على الدلت اشبونا لا توك توك مي بدلت اخوز لا بيدوفيلة شنتي اوف لا اخس خليت يجيع اخس خنيت it's the new meds شاي مستير להגיד לך אתה קיידי 1.49 קוסמיק אני חושב שאנחנו צריכים את הרכב השחור. כאילו, what the fuck, איפה אני לא מבין לי. לא אכבר! מרו עליהם. תשמור עליהם, נדב. מי שנוגע בכפתור, אני יורה לו באמא. באמא? איך זה יוצא את האמא? או שיט, מבטחים יורים בי. לא. אנחנו בג'ולי. זה בעיה שלכם. זה כן, האמת שאתה צודק. מי הרבי? הבן זונה, בוא לפה. מגיעים אליכם, שומרים? חכה עד שאני אתין, חכה עד שאני אתין. תמת, עד שאני מתין. אני מתין תמת, אתה מת עד שאני מתין. מפה גל אתה אוסף את הכסף לבד, נכון? תעתו דצרפות. יום טוב שיהיה לך. שים רעים, מה הם רוצים להזיק שוטרים? מה עשינו להם? יאה, אני לא מבין מה עשינו להם. למה הם רוצים להזיק שוטרים? אני לא מבין מה הבעיה פה. גם אני לא מבין. אנחנו לקוחות סטנדרטים בבנק ואנחנו לוקחים הלוואה. כן! אנחנו מושכים מזומן מהחשבון. זה לא שמעתי שמנהל הבנק לא אישר אותה. כן. בואו לקחתי את כל ההלוואה שלנו. רשמתי לו! איך? איפה? הנה, למד אלף. זה למד אלף, אוקיי, אוקיי. תזכרו, פוטט אתה נשאר עם גל בבנק, אבל אתם צריכים לצאת טיפה כשאנחנו ניקח את הצ'ק פוינט ונדב אתה יוצא איתי. בקיצור, לצאת ולהתאבד. לא. למה אני מחסניק? לא בדיוק, רק שנייה, תנו לגל לקחת קאבר לפני שאתם פותחים את הדלת. עכשיו איך שתצאו, כל השוטרים יפיעו. העולם הוא כן, של וואנבול. כן, לידך, לידך, זה, נדב, נדב. מה, מאיפה באת? מי אדלר? ברגע ש... כמו שפוטטו אמר, ברגע שנצא. מסקט! כי פוטטו אמר, פוטטו יודע. קח נוסף. אוקיי, רק שנייה. סנקס? איפה? יש? לדזל? סנקס? באינבנטורי. בסדר, לא מצאתי. אני מוגבל. יש פה מכולת לאט, יש שם... טוב, יאללה, גל, תצא מהזה, תן לנו להגיע לצ'ק פוינט ואז תחזור לבנק. או שיט, או שיט, הם עשו פה ספאון עכשיו? או שזה רק אני? כן, הם עשו פה ספאון עכשיו. הם עושים ספאון. ג'י ג'י רוקסטאר, משחק הוגן, זה הכי חשוב. אני פרטתי את הכל, כל הפריצה. כל הטמטום. הכל. נדב! אוי, מיי גאד נדב, אתה לא יכול לשמור עליי מאחורה. כי אני שומר פה! כי הוא שומר מאחורה. נכון, זאת הבעיה. אחורה שלי, זה לא אחורה שלך. אני בא איתך מפה, אבל... יאללה. אפשר כאילו לדלג על כל הקטע הזה לבן. תיקח את הצ'ק פוינט נדב, עזוב את המסוק עכשיו, בוא. אוקיי, יאללה נדב. אומייגד מאחורינו, נדב! נדב! מסוק, יש... בוא כבר! הוא בא לי! לא יודע, בוא! אני עומד למות! המסוק רוצה להראות אותי, המסוק רוצה להראות אותי. קאמן. ביי לניידת. נדב, אתה מוכן לבוא? אני רץ, אבל אין לי חיים, אני חייב לאכול חטיפים. אז תאכל חטיפים, אל תמות. יאללה, תפוצץ. ניין! נייס! אתה תמיד עושה את זה כל כך טוב, נדב, שפשוט אי אפשר לעשות את זה במקומך. אתה טוב בלהתאבד. אנחנו עושים אייס בשעה 11:30 בלילה. 9:40. כן, אבל זה קרוב, קרוב מספיק. שיקי, זה צריך לדעת. מספיק קרוב. מה? כל הכבוד, נדב. נדב, מה לא עשית בסדר? אוקיי, גל, תמשיך להתחבות, לא איבדנו כסף, זה מה שחשוב. התאבדנו על אופנועים, מה שאמרו לי. למה? חסרה פה משאית או שזה רק אני? כן, כן, אנחנו בדרך כלל עכשיו לא הפנו את המשך, אנחנו עושים משהו כמו שצריך, זה לא טוב, מישהו צריך להרוס את זה. נדב הצליח איכשהו להרוס את המוות שלו, אני לא יודע איך. איך אפשר למות?
רק רק נדב יכול למות נדב ימות ואחרי זה יחסקו עליו. אני אף פעם לא מתים. שלום! מה שלומכם? יש פה שוטר. אתה מפקיר אותי למות. אני יורה בהם כדי שאתה תוכל להתקדם ואז יורים בי. איך לעזאזל הם מגיעים? בוא הנה נדב. יש פה יותר מדי שוטרים. נדב! שוטרים יש צ'יטים. רגע! בואי נה כבר. אני אשמור עליך יכולר. לא, בוא קודם כל נעלה על אופנועים ואז אחר כך נתאבד. אוקיי, בוא קודם נעלה על אופנועים. לא, זה ביבי. עכשיו תתאבד נדב. בוא נבדוק עכשיו. פוטטו נדב, שמרו על גל. גל פשוט תתחבא שלא. פוטטו שמור על גל. תעיז לקבל איזשהו דמג'. לא רגע נדב, אתה צריך לעלות על אופנועים קודם. כדי שזה לא יעשה לי. לא, אני לא. אתה כן. אוקיי, עכשיו רד לי מהאופנוע. יום טוב. לא אני זז. גל תפתח מפ, אני אצטרך שתהיה לי ווייז, אני תמיד מאבד את הדרך בדרך לתחנת משטרה. תמשיך לשלום, תמשיך לכיוון בית החולים. בעוד עשרה. האלוהים יודע איפה בית החולים. שמאלה. הנה, אתה לידו, בית החולים שרוצה להתנות. קח שמאלה. אוקיי, שמאלה. תתאבד. יפה, יפה. וואקבר. לאיפה לנסוע? דוחפים אותי! ימינה, ימינה! גם כן, הבוסט מת, הבוסט מת, שררתי את זה. אתה רואה? קח שמאלה! לא משנה, הגעתי כבר. בניתי להם פה מחסום, פוטטו. אני עומד למות, יש פה הרבה יותר שוטרים מפעמים הקודמות. הנה, תראה אותם, אוקיי. וואלה זה עובד. אוקיי, מצאתי. המסוק כבר עשה שם ספאון, אם לא היה אז הייתי צריך להילחם בשוטרים, אבל הוא כבר עשה שם ספאון. אוקיי. אתה אומר לא יודעים להגן, תגידו, אני מסתכל. לא, פגעו בו! הלך הגליק בית. גל ירדים, שדת ביינגי, פגע. דחי, הם לא יודעים לשמור. לא, אנחנו שרופים אנשים ואתה לא יודע... אתה לא יודע לכוון בווייס. יאללה, גם כן. יש פה מסוק אחד. הוא נגיד מזו לעשות פרוטקט. מה, אני פרוטקשן? מה אתה רוצה ממני? למה דווקא כשאני מקליט זה הכי קשה? למה דווקא? כאילו, עשינו את זה מקודם, לא איבדנו שקל. למה דווקא? ברור שלא נאבד שקל, נאבד זולר. אוקיי. מה, אני באתי 100,000 לעשות אייס. ואחר, אתה... אח, יורים בי. פיין אליו. יש לי רעיון בשבילך לקליק בייט, מרוויחים יותר מדולר. אני עדיין אם מישהו מתעצבן על זה שאיבדנו כסף וזה לא, ורשום בכותרת שלא, אז זה בגלל, זה אמור, אין לי הסבר. מי אמר שהאיסט הראשון שנעשה הוא זה שחייב להיות בקליפ? יפה. נעשה עוד, צריך לטפל בזה. יהיה פה מונטאז' ארוך מאוד, זה יהיה סרטון של 5 שעות. מרוב שאני יורד טילים, בסוף כזה שי מגיע, אני פותס המסוק. לא, נעדב לא. לחשב בספסל אפוי. אני שורף אנשים! אוקיי, אני עולה למסוק. איפה אתם? יש מפסלם! אתם רציני, אתם יודעים שאתם אמורים להיות ליד גל ופשוט להגן עליו. זה העבודה שלכם. אני מוריד פה מסוקים. שי, יש עלינו 10 מסוקים. זה לא משנה המסוקים, זה משנה אנשים שבאים לגל. נו, יש צלפים על המסוגים האלה, או שהם פסים... אל תעשה פרוטקס! אוקיי, שים לי את הראש. לא אותי, זה אני, נדב, זה אני. זה אתה! כן, בבקשה, עבדתי קשה בשביל המסוג הזה. לא לעשות עליו התאבדות? פאק, סמק. לא, אני אצלח את האש. אנא לא לסמק. גל, תעלה לידי, זה המקום הכי בטוח במסוג. את הראש עם פרופלור. נייס. תמרי כבר! קרובו! ככה עושים את זה בידס. בואו מתפוצצים. תודה, אני מעריך את זה פוטטו. למה למפגר? תזהו להחליק. אוקיי, let's go. כמעט נגמר. היי, סיימנו את האייץ, זה לא לקח לנו שנה. או מיי גאד, למה נכנסתי מתחת לזה? כאילו, תודה. יורים עלינו. זה לא הוריד אבל. יורים בקצת. או שיט. תעלה. או מיי גאד, גל. או מיי גאד, נדב, יש פה שוטרים. אני
תעלו כבר! בוא! תסע בלילה. אוקיי, אוקיי, בוא נצא מפה. פגעו בו עוד פעם. פגעו בו. זהו, איכשהו. אנחנו פאקינג יכולים, היינו יכולים לעשות איזה יום שלם, אייסטים. שי נזכר להתעורר בשמונה בערב. גל משחק פלטאו 2. פרטטו קיבל פלטיניום על מה ולמה? לא. מה ולמה? אתה איבדת כסף, גל. רק בגללך איבדנו כסף. רגע, נדב קיבל פלטיניום אצלי.